O Salmo número 5 vem dar para a gente uma mensagem muito importante. Antes de começar o seu dia, a loucura do dia a dia, o seu trabalho, pare tudo. Reze, se concentre e lembre de Hashem. Reze para Ele, com fé em Deus, que Ele vai te escutar. Aquele que começa o dia pensando primeiramente em Hashem, rezando para Ele, o dia todo tem um propósito e conexão com Hashem. Porém, aquele que começa o seu dia com o barulho do trabalho, antes mesmo de falar com Hashem, acaba que seu dia fica completamente insignificante. למנצח אל הנחילות מזמור לדוד, אמרי האזינה אדוני בינה הגיגי, הקשיבה לקול, שבי מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל, אדוני בוקר תשמע קולי, בוקר ארח לך ואצפה, כי לא אל חפץ רשע אתה לא יגורך רע, לא יתייצבו הוללים לנגד עיניך, שנאת כל פועלי אבן, תאבד דברי כזב, איש דמים ומרמה, יתעב אדוני, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אל היכל קודשך ויראתך, אדוני נחני בפסגתך למען שוררי, הישר לפני דרכך, כי אין בפיהו נכונה קרבם חוות, קבר פתוח גרונם לשונם יחלקון, האשמם אלוהים יפלו ממועצותיהם ברוב פשעיהם, הדחמו כי מרו בך, וישמחו כל חוסי בך, לעולם ירננו, ותסך עליהם ויאלצו בך אוהבי שמך, כי אתה תברך צדיק אדוני, קצינה רצון תעתרנו.